אני עושה דיקור פעם בשבועיים כזה. וואי, זה באמת, אני לא צריך להגיד. מטפל או מטפל? אז אל תגיד, אל תגיד. כל פעם אני לא צריך להגיד, אל תגיד. מה, אתה ערום? ברור שלא, אני לבוש לגמרי. אתה בא עם המחתים מהבית, מה? רגע, חכה. לא, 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 אתה תמיד מפתיע, אני לא יודע מה להגיד. זה של המחתים מלחיץ אותי קצת, אני חייבת להגיד לכם. באמת? זה באמת, תכלס זה לא כל כך, בתחושה שלי זה לא כל כך עובד. אבל אני יודעת שאני קצת חשוכה בקטע הזה. כן. לא, זה עובד. זה עובד? לא יודע איך אפשר לדעת. רגע, מה הסיפור שלך? אז בשביל מה אתה עושה את זה? אתה עושה כבר מלא זמן, ואתה עדיין יודע שזה עובד. אחרי שאת משקיעה 2,000 שקל, את משכנעת את עצמך שזה כאילו עובד. המדקר שלי... לוואי שהוא לא רואה את זה. לא, לא, בן אדם אינטליגנט, הוא לא רואה את התוכנית הזאת. אני לא אומר לך, בן אדם אינטליגנט. הוא קורא דוסטויבסקי עכשיו בבית, הוא לא מדליק טלוויזיה. יאז'י, קוז'אני. נו, נו. הוא עומד כאילו יש לו מישהו פה... יאז'י, קוז'אני. די. קווין קוראני זה. קווין קוראני. הקיצר, הוא לעשות את זה מהיר, הוא מאוד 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 חתיך. ואז לא מזמן הייתי אצלו בדיקור, ופעם עכשיו הוא אמר לי שיש לי איזה, כאילו לפני זה הוא עושה לי טווינה, שזה סוג של מסאז' אגרסיבי, ואז אני שוכב על הגב, הוא בא לעשות את הדיקור, ואז הוא אמר לי, בדרך כלל הוא מדקר אותי בידיים, בראש וכאילו ברגליים. ובפעם הזאת אמר לי שמהדברים שאמרתי לו, נראה לו שצריך לדקר אותי בבטן למטה. בצ'קרה של השמה. כן, לא יודע. ולפני זה הוא צריך לגלח לך את הביצים גם? ללקק. הקיצר, ואז הוא פשוט כאילו, הוא הרים לי את החולצה, והמכנסיים שלי היו, אחד מדואר, בחור שהוא באמת מאוד מאוד חתיך ומאוד חמוד, ואני כאילו... מאוד נמשך אליו. כן. וכאילו, ואז הוא התחיל לפתוח לי את המכנסיים. והוא פותח את הכפתור הראשון, והוא פותח לי את הזה. אבל אני שוכב על הגב, ופשוט התחלתי... לא, התחלתי לעשות מה שעשיתי בצבא שהייתי נכנס למקלחות. לא, התחלתי להרוג את אמא שלי. בכל הסוגים שאפשר. אמא של חמש. עם גרזן, עם איידס, עם סרטן. עם נשיכה. היה, אפילו, אני זוכר במהלך בסשן הזה, כי זה הדבר הכי נורא שאתה יכול לדעת. שאני בא אל אמא שלי, ונושך אותה פה, וכן, וכאילו תולש לה את ה... זה עשית בצבא מתי? במקלחות בטירונות, שעדיין לא יכולתי להשתלט על העסק שם, אז הייתי מגיע כזה טראבלד, ואז... למה? כי זה הדבר הכי נורא שאתה יכול לדמיין בעצם. תחשוב שאתה נכנס אחריו למקלחת... לא, אבל למה דווקא להרוג את אמא שלך? זהו, בעדה שלנו חושבים על השואה, שרוצים לשמור. גם על השואה חשבתי, למרות ש... בדיוק, השואה, בדיוק. אני מזרחי, השואה לא עובד בשביל... אז אני אומרת, בעדה שלנו. גם, וגם השואה, אני מודה שלא... לא עובד. לא יודע, גם אני לא. לא עובד. נדבר איתך אחר כך. כן. הקיצר, הוא פותח את הכפתור, פותח את זה, ואני כאילו חושב, הורג את אמא שלי, הורג את אבא שלי, הורג את כולם, ואז הוא תופס את התחתונים שלי, והוא כאילו, הוא מוריד את זה ממש למטה, שרואים כבר את ה... את הבוש. כן. ואז הוא, כדי להגיע לנקודה, צריכים לספור. כאילו לספור, להתחיל ממקום מסוים. הוא מטייל לך על הבית. והוא מתחיל לטייל לי ממש מהקצה של הבולבול, והוא מתחיל לטייל ככה ולספור. עכשיו אני מתחיל לספור. ואז הוא מגיע למעלה, ואני אומר, ואז אני אומר, כן, ואני כאילו חושב ככה, ואני מרגיש את התזוזה מתחילה לקרות. אתם מכירים את הרגע הנוראי הזה שזה מתחיל לקרות? כן. ואני יוצא מעיניי וחושב וחושב, ואז אני אומר, אוקיי, הנה הוא כבר הגיע למעלה, ופתאום הוא אומר, אוי, התבלבלתי בספירה. וחוזר. ומתחיל עוד פעם, ואני ככה, ובסוף כאילו נשברתי. לא נכון. אמרת לך כאילו? למזלי לא באתי עם בוקסרס, באתי עם תחתוני סליפ, אז כאילו עם תחתונים זה, אז אתה יודע, זה כזה כזה, נוצר שם מעין עיוות, אתם מכירים את זה שכאילו שזה עומד שם, זה תוך זה, ואתה אומר, מה קורה שם? כן. לא, מה קורה שם? לאן זה הולך? זה כזה... זה עושה דאבליו. זה עושה דאבליו, כן. פרצל. פרצל. תנוחת הפרצל. זהו, זה היה נורא. זה קרה לי פעם במסאז' תאילנדי שהייתי בתאילנד, והיא... שם אתה באמת מתפשט לגמרי. כאילו, אין, אתה מתפשט וזה, וזה מסאז' הכי רגיל, מדינה נאורה. שם אבל הרפאה זה חלק מהעניין, לא? לא בקטע של הרפאה, מסאז' הכי רגיל בעולם, וקרה, הנושא עלה. והיא פשוט כל כך התחילה לצחוק, מזה שהייתי בלחץ. היא פשוט, זה קרה אותה מצחוק, היא התייחסה לזה הכי בטבעיות, ושזה קורה לה כנראה כל הזמן, ובהומור. כן, היא שמה לי על זה את המגבת, על זה. היא עשתה לזה ככה? היא הרגיעה את המפלצת. והמשיכה לעבוד כאילו שום דבר לא קרה. זה מה שזה, זה מפלצת. בנות לא מבינות את זה, שכאילו... יש לו חיים משלו. לבנים, לא, אבל זה נכון. יש שני איתי, שני אמיר, שני ליאור. כאילו זה לא שואל אותנו, זה לא מעניין אותו, אני לא קיים שם בכלל. לא, אבל אפרופו זקפה, עכשיו יש לנו מטפלת שמפציעה כל בוקר ב8. יש לה זקפה? לא, אבל שנועם רוצה כזה לזוז כזה רגע, לשתות מים, נגיד ללכת למקלחת, הוא פאקינג בבעיה. צריך כזה... אוקיי, ורגע, כאילו, כי יש לו... מה זה? צריך לקום עם השמיכה. משהו כזה. זה נורא נורא מוזר פתאום, הנוכחות הזאת של מישהו זו כאילו, שהוא לא חלק מהבית בשעה כל כך מוקדמת. לי אין תריסים בבית, ואני באיזשהו שלב אמרתי כאילו, פאק איט, ואני פשוט מסתובב בבית בבוקר ערום, לא אכפת לי שכל השכנים יראו. אתה מת על זה, מה זה פאק איט?
אל תמכור לנו את החרא הזה. פעם הייתה לי איזה שכנה... ספר שהורדת את התריסים. כן, הורדת את התריסים, זה התריסים. בדירה הקודמת שלי הייתה איזה, כאילו, יום אחד אני כזה מגיע מקלחת, אני מוריד זה, אני מתפשט, כאילו, אני בא להתלבש, פתאום אני רואה שתי בחורות בחלון מולי, ואז הן מסתכל, והן מסתכלות עליי, ואני אשכרה מבין שהן עשו לי שם אמבוש. ואז הן מסתכלות, אני מסתכל עליהן, ואז הן עושות לי, יופי של תחת. יואו. אמיתי. חמודות. ולא גרמת להן גם להתפשט? מה אכפת לי? כזה הומו.